אולי כשזה לא האמא האישית שלך בדיוק, אז... להיות יותר פתוח. כן, ואולי גם להגיע לדברים שלא בהכרח יוצאים ב... עם שיחה איתכם. יש משהו עם אמא, יושבים שם כל כך הרבה דברים עם הדבר הזה שנקרא אמא. נכון. מור, אנחנו לא אכפת לנו, אנחנו לא רוצות ילדים ולא אכפת לנו מאף אחד, נגיד. אבל האדם היחיד שיש איזושהי חוסר נוחות, זה עם האמא. זה עם האמא. באיזה גיל של עינת גילית שהיא לא... היא לא באה ואמרה לך? לא, ממש לא. ואני לא מאלה ששואלים את עינת בעיקר. כן. נו. לא עלה בדעתי לשאול או להתערב למה ולהגיד נו. לא, להתעניין. כן, אני לא יודעת. אני קצת פחדתי מעינת. נתחיל מזה, מעינת אני פוחדת. לי לא אומרים כלום, אבל... אוקיי, גם זה אומר משהו כשלא אומרים כלום. לא, כי קצת מפחדים שאני... אוקיי, כי אני צועקת, מתעצבנת, צורחת. הבנתי. כן, אז קצת מפחדים. הם אומרים, אנחנו מפחדים ממך. אומרים את זה. כן, אז הם לא מתעסקים איתי. אז, אבל זה, ואני שמחה שלא יתעסקו איתי, כן. אמא שלי מאוד ישבה עליי כל השנים על העניין של הילדים. היא מאוד מאוד לחצה עליי עד כדי כך שאני הקפאתי ביציות. באמת. כן, בין הפלה להפלה, מה שנקרא. שאין לי שום רצון בביציות, ואני חושבת שמעולם היה לי רצון, ואנשים ממש לא מצליחים להבין איך בגלל שאימא שלי לחצה עליי, ואני אמרת לך שזה בגלל שאימא שלי לחצה עליי, והיא לא אוהבת לשמוע את זה, וזה נכון. איריס הייתה אומרת לי, אני יודעת, את כל הזמן, זה לא נכון, אני לא כל הזמן דיברתי איתה על זה. היא כן עשתה את ההפריית, לא הפריית, את השימור ביציות, כן. איך שזה נקרא, והיא אמרה לי שזה בשבילי. חמודה. בואי, לדעתי, זה היה גם בשבילה. היא כנראה לא הייתה בטוחה לגמרי עוד. קיוויתי שיום אחד אני ארצה, ואני חושבת כמו שאמרנו, חריץ הזה, אמא שלי נכנסה, ואמרה לי, את לא יודעת, את עוד תרצי, ועכשיו, הגעתי לנקודה הזאת עכשיו, שאני אומרת, אני עדיין לא רוצה. אבל זה לא שאני ישבתי לה על הראש, אמרתי לה, למה ולמה ולמה, ממש לא. אני לא חושבת שאני יושבת על הראש, לפעמים מפתיעים אותי הילדים שלי, אני כמעט לא יושבת על הראש על כלום, ואז פתאום הם אומרים לי, כן, את ככה, ואת כל הזמן אומרת לנו, ממש לא, אני לא מבינה מאיפה הם לוקחים את זה. כבר הגעתי להבנה בנושא לפני שנים. מתי? איך הבנת שזה סופי ולא קיווית שזה אולי כן ישתנה? תראי, קודם כל היא דיברה על הדבר הזה כשהייתה ילדה בת 12. היה לי קשה בגיל ההתבגרות. כאילו, עד גיל, נגיד, 13 היה נחמד להיות ילדה. 13 עד 17, כאילו, היה מאוד מאוד קשה כזה. לא הבנתי למה, כעסתי. למה הבאתם אותי לעולם? כאילו, אני זוכרת כעס מאוד גדול על ההורים שלי, ממש. ולא רציתי להיות אימא של אף ילדה כמוני שיושבת, לא מוצאת את עצמה, וכל יום שרע לילד שלך, בטח רע לך גם. אמרתי למור כמה פעמים, את לא מבינה איזה שינוי יחול בך אם תביאי ילד לעולם. וזה משהו שאתם לא מוכנים אפילו לנסות, את מבינה? אבל זה מאוד מפתח. אותך כאדם, כשיש לך יצור שתלוי בך. אוקיי. את פחות זורמת עם דברים, לא כל כך נותנת לך לעשות דברים שאת רוצה. קודם כל זה הילד וכל מה שכרוך בו. אז זה בדיוק גורם לי להבין למה אני לא רוצה. אוקיי, זה בדיוק. אני לא נגד הרעיון שיהיו ילדים בעולם, שיהיו ילדים, רק כאילו לא אצלי בבית. זאת אומרת, זה לא מתאים, לא מתאים. אני ילדתי בגיל 25 וחצי, ואני הרגשתי שזה מה שאני רוצה, אני רוצה ילדים. זה היה משהו, כאילו, לא בתוך השכל, בתוך בפנוכו הרגשתי את זה, ואני לא יודעת, כנראה שאצל איריס, זה לא. לא רצינו את האימהות באיזשהו מקום, כי היא תוקעת אותנו באיזושהי פוזיציה נשית מגבילה. נכון, אבל יש בזה צד אגואיסטי גם בחשיבה שלכם. דווקא להביא ילדת באיזה משהו אגואיסטי. ככה אנחנו באיזשהו מקום רואות את זה. אוקיי. כי
אני כן חיה בעולם ואני רואה איך העולם, ואני רואה שהוא הולך ונהיה יותר ויותר גרוע. יותר גרוע, ותמיד הוא היה קשה, ואתה מביא מישהו, והוא נתקע במלחמות האלה שאנחנו עוברות, ואני חושבת שלי כואב על זה באיזשהו מקום. זה קשה. ואני תמיד אומרת להורים שלי, אתם אף פעם לא שאלתם אותי אם אני רוצה להיוולד. וזה באמת אולי הסיבה הכי גדולה שלא הבאתי ילדים. אקולוגית זה לא הגיוני להמשיך להתרבות, כאילו אנחנו אוכלים את הכדור שאנחנו... אז אין מה להביא לפה עוד... רציונלית זה אף פעם לא היה נראה לי הגיוני לעשות את זה. תראי, איריס, אם היא הייתה אימא, אני לא אוהבת להשתמש במילה טוטלית, אבל היא הייתה אימא... אבל אי אפשר להגיד אם היא הייתה אימא, כי היא לא אימא. מבינה? אפשר להגיד עליי, איזה אימא מדהימה הייתי. בואי, נדבר גם עלייך, אין לי בעיה. את בכלל מקרה מיוחד. למה אני מקרה מיוחד? למה? כי את גם נשואה. נו. והחלטת שאת לא רוצה ילדים. אני לא חושבת שהחלטנו, אני חושבת שזה פשוט ככה, נקודה. זה לא משהו שמחליטים, זה משהו שהוא ככה. אין את זה, אין את זה. אין את זה, זה פשוט לא קיים, וזהו. זה לא משהו שמחליטים, זה משהו שקורה. משהו שפשוט שלא קורה. שלא קורה. נכון. אוקיי. ואני מאושרת שהוא לא קורה, זאת אומרת, לא חסר לי הדבר הזה. הייתי בהיריון. פעם אחת. לא מתוכנן, זה קרה. ואז ידעתי הכי חזק, שזה לא יקרה. וואו. לפני שעשיתי בדיקה ידעתי שזה לא יקרה. הרגשתי שזה לא יכול לקרות, זה תקלה. זה טעות ואני אתקן את זה. כאילו המשכתי עם הקו הרציונלי הזה. כן. קרה פה איזה משהו, יש לדבר הזה פתרון, זה הפרוטוקול. אז את הפסקת את זה. הזה, הפסקתי. אתם רוצות לשלוט על החיים שלכם? בלי להיות תלויות באף אחד. לא בילד, לא בבעל. לחיות ככה חופשי, וזה נורא כיף. אבל זה מוסכמות שבדור שלי לא היו קיימות בכלל. אני לא זוכרת אם בכלל להתעורר, ישבנו ודיברנו, רוצים ילדים, לא רוצים ילדים. כאילו הכל זרם אצלנו. הכרנו בצבא, החלטנו אחרי זה ערב אחד שיצאנו, כשאנחנו בשירות, שאנחנו מתחתנים. למחרת באתי למפקד, אמרתי, סרן אבן, בסר ואני רוצים להתחתן, ספר לי משהו עליו, מי הוא מה הוא. כי הוא מכיר אותו יותר טוב ממני, אני רק הגעתי ליחידה. אני לא יודעת אם מההתחלה אמרנו, אנחנו נעשה משפחה גדולה. אני לא יודעת באיזה שלב, אבל בוודאי שהיה הרביעי, אביב, ואז אמרנו, שיהיו עוד ועוד, כאילו. אחרי עינת אני זוכרת, אני חוזרת מבית חולים, אני מניקה, ואני מרגישה כמו אימא האדמה. אני רואה, טוב, אני רוצה עוד, כאילו לטרוף ממש אחריה. רציתי, הרגשתי. וזה נפלא, כי השולחן מלא וגדול, ויש משפחה. כאילו, אני מבינה מה את אומרת, אני ממש מבינה מה את אומרת, וגם, כאילו, יש לי אחיינים וחברים עם ילדים, ואני, כאילו אני מרגישה שאני צריכה להסביר את זה, אבל אני אוהבת לפעמים להיות בחברת תינוקות. כאילו, מאוד, יש משהו שמחזיקים תינוק, אז באמת, משהו מתחבר, הדבר הזה שאמרת, להרגיש, לא יודעת, אישה, משהו. אבל, כאילו לא עולה על דעתי, כן. שזה יכול להיות, שזה משהו שיעשה אותי מאושרת. כאילו לא עולה על דעתי באותה פנטזיה שאני מפנטזת להיות רופאה של בעלי חיים ולטפל ולהיות מסוגלת לראות את המצוקה של בעל חיים שאין לו קול. שם יושב התשוקה שלי והבטן שלי מתכווצת ושם נשבר לי הלב. ולדמיין שולחן מלא בילדים שאני יצרתי, לא... זה לא מדבר אלייך אותו, כאילו זה משהו אחר בכלל, כן. ילדים ברדיוס שלי, זה גומר אותי. אני מרגישה את זה בבטן. הם נורא לא מאוזנים, הם צועקים, הם חודרים למרחב, יש להם ריח, הם משבשים אותי. קשה לי עם שיחות ילדותיות, זה נורא משעמם אותי. אני נורא אוהבת לדבר עם אנשים מבוגרים. זה עושה לי, זה מאתגר לי את כל החושים. ילדים, זה לא נעים לי פיזית. אין לי סבלנות לילדים. אין לי סבלנות להם במרחב, אין לי סבלנות שהם באוטובוס, אין לי סבלנות שהם עושים רעש. כן. אין לי סבלנות לשמוע.
עכשיו להיות תקועה בהליכה ברגל מאחורי כמה אמהות עם כמה עגלות, כן. וכל הילדים חייבים לספר לאמא שלהם את אותו סיפור שוב ושוב ושוב ושוב, כאילו, אין לי סבלנות לזה. אני לא מסוגלת, אני לא רוצה, אני לא חושקת, את אמרת שהרגשת את זה בגוף. כן. אני מרגישה ההפך הגמור. אני לא מרגישה כלום. כן. ואם ידברו איתי על ילדים, אז כן. אני מרגישה את ה... ישר נשלפת מה זה עושה לי, אני לא רוצה לתאר מה זה עושה לי, אבל לא טוב. את מבינה? כן. לגדל ילד תינוק, לא, אל תעשי את התנועה הזאת. לא, זה לא. לא, לא, אל תחי חזרה את התנועה. לא זה. מה שעשית, זה לא. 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 זה לא. טוב לך? מאוד. את שמחה, את מאושרת, את... כל מה שאת רוצה לעצמך יש לך? בטח. אבל אני מאוד רוצה זוגיות רומנטית, כיפית כזאת בחיים. זה לא... קשה. אני לא יודעת עד כמה, באמת זה קשה מה שאני אגיד עכשיו, מור מסוגלת לאבד את העשתונות שלה עם גבר. היא תמיד תהיה בשליטה. וגברים לא בדיוק אוהבים את זה. יצאתי עכשיו עם בחור כמה חודשים, והוא אבא, יש לו ילד בן 9. אז כאילו כבר סגור הנושא. כן. כאילו יש לו ילד, הרגשתי כן. סבבה, הכל טוב. זה לא, אין לחץ עליי, אני לא בכיוון. והוא נפרד ממני, כי הוא רוצה עוד ילד, ואני לא רוצה. וואלה. כאילו קורה לי שיש לי בלילה מין כזה מין יובש, כאילו, ואני אומרת, אם יקרה לי משהו ויקרה לי הדבר הזה, איריס ישר הייתה רואה את זה. ואז, טוב, מה שהעליתי את זה. ישר עבר לי מחשבה, ומי יראה את זה? אבל מה... מי יראה את זה אצל איריס? יראו את זה אצל איריס, היא לא לבד, היא לא בודדה. היא לא בודדה. היא לא בודדה, יש לה משפחה, היא מוקפת בכל וואי, למה אמרתי את זה? לא, מה מילה? את יודעת מה? אם אני אתייבש, ואני אתייבש ולמוות, אני מעדיפה להתייבש למוות, מאשר שמישהו יצטרך אחריי לבוא ולתקף עליי. בואי, המוות לא בא כל כך מהר בדרך כלל. כן, בטח לי. מה אני צריכה שמישהו יסעד אותי? זאת לא צריכה להיות סיבה לעשות ילדים או לא לעשות ילדים. זאת לא סיבה, אני לא אומרת. תראי, הכי חשוב לי שאיריס יהיה לה טוב ושהיא תעשה מה שהיא רוצה וכל זה. זה עובר לי בראש. כן, אני לא יכולה להגיד שלא. אני לא יודעת אם זה עובר לאמא שלי בראש, אף פעם לא חשבתי אם זה עובר לה בראש. אז עדיין לא פיצחתי את עינת בקטע הזה. כן. של... אולי עכשיו שהדברים קצת יותר נפתחים, אולי תגיד, אמא, כי, כך וכך וכך אף פעם לא העזת לשאול. אני מקבלת, מבלי לדעת מה הסיבה ולמה, אני מקבלת, כי אני מקבלת את עינת. לספר עד כמה זה נפלא. מי אומר שהמחשבות שלנו, הרצון שלנו, הוא יותר נכון, ושל עינת ועידו לא. אני מבינה את זה שזה כאילו יכול לאכזב, שזה מאכזב את האמא, אותך, וגם בטח את אמא שלי זה מאכזב. כי היא רוצה איזה פרי טייל כזה, אבל יש לנו פרי טייל אחר. כאילו, זה עבר לי כמה פעמים בראש, אמא שלי מאוכזבת, לא עבר לי בראש כועסת, אף פעם לא חשבתי כעס, לא הרגשת, לא חושבת. אבל שיש חלק שהיא לא לגמרי מרוצה. שמאוכזב כאילו היא מתה עליי, מחזיקה ממני, אוהבת אותי. אבל הייתה אולי יותר שמחה, יותר מרוצה וזה, אם היית מביאה לנכד. כאילו, זה היה... כן. אני חושבת שבאיזשהו מקום היא חושבת שהיא לא מיישמת את השאיפות שלי עליה. היא חושבת. כן, היא חושבת. שאת כאילו מבקרת אותה? כן, אבל אני מאוד שלמה, אני מאוד גאה במה שהיא.
והיא לא חושבת שאני גאה בה. כי האמא מסמלת אתה לא מספיק טוב. או צריך לעשות ככה. ואני תמיד אמרתי לה, ואמרתי לה. גם אמא שלי. את הכי בעולם, גם אמא שלי. באמת. את גם הכי יפה, ואת גם הכי חכמה, ובכל מה שאת רוצה את מצליחה. אולי חושבת שאת חושבת שאפילו יותר יכלה. לא. אבל אני לא חושבת שהיא חושבת שאת לא מרוצה מהבחירות שלה. לא יודעת. היא לא מספיק פתוחה כדי להגיד לי. אבל זה חסר לך, הפתיחות איתה? היית רוצה להיות יותר קרובה? הייתי רוצה יותר, כמו השיחה שאנחנו מנהלות כרגע, זה נותן לי כאילו תפיחה על השכם. כאילו, אני רואה שאת כן שאת בסדר עם כל הסיפור. אני בסדר, אני אומרת לך שאני בסדר. אני לא באיזה, ממש בסדר. אני איתה בעניין הזה, אין שום בעיה, אבל לפעמים עוברות מחשבות כאלה. דרך אגב, זה לא פעם יחידה. אני, למשל, לא יצא לי לראות את איריס בסמלת כלה, היא לא התחתנה. זה לא משהו באמת, אבל ככה, גם זה, כאילו, תמיד חשבתי שאיריס תהיה קלה, אולי היא תהיה קלה. ואז אני עוד אלבש שמלה יפה גם. את יכולה יצא לי ללבוש. גם ללבוש שמלה יפה. קודם כל, היא יכולה עדיין, נכון? לגמרי. היא עוד יכולה לשנות אפילו את דעתה, את יודעת מה? כן. בואי. אבל היא לא רוצה. היא לא רוצה, נכון, אבל זה דברים שעברו לי בראש. תראי. אוקיי. זה כבר כמה שנים, אז זה עבר לי כן. בראש. אם היא הייתה רוצה, מעניין אם הוא... אבל היא לא רוצה. אבל היא לא רוצה, אבל היא לא בדיוק. רוצה. היא לא רוצה. אז אי אפשר לשאול כן, את זה. לא, נכון, נכון. אבל זה עבר לי בראש. מה לעשות?